במסגרת העבודה שלנו, של אלכס ושלי, בדסק פולין, אחד הדברים שראינו זה שינוי לאורך השנים, על 12 שנים אפשר לראות שינוי, ממקום שפחות מכיר, לתודעה ומודעות גבוהה יותר, וגם סוג השיח של מוכנות לדיאלוג, שגם עוסק במקומות הכואבים. וזה לא מובן מאליו. עכשיו, זה לא אומר שלאו דווקא לא מגיעים עם סטריאוטיפים. אני חושבת שאחד הדברים שמאוד התגרו את הקבוצות שלנו, ואני כן אגיד את זה בשילוב של אלכס ושלי, שאלכס בתור הקיבוצניק, השמוצניק, אני דתייה, אבל לא תמיד מסתדר להם שאני דתייה, כי אני לא חרדית. אז מתלבשת נורמלי, זה הצבעים וכולי, היום פחות דוגמה, אבל בגדול, הרבה יותר צבעוני, הצבע של השיער, לא תתפס רגיל. והשילוב הזה וההבנה שהיהדות היא גם כן דבר הרבה יותר מגוון, וזה מאשר שמחפשים, הדימוי שיש זה רק היהודי השטטלי, שוב, היהודי האורתודוקסי, זה 100 שערים. עכשיו אין קבוצה שלא מגיעה לכאן ולא רצה ל100 שערים, אבל זה איך קוראים לזה? ברכה לי מילה. לא פנטזיה, לא אקצנטרי, זה האקזוטי. ולכן מחפשים את זה, אבל זה לא העיקר. והיו לנו בסמינרים חוויות. אני לא אשכח, היה לנו פעם אחד הסמינרים היחסית ראשונים שלנו אחרי איזה 1.5 שנה של עבודה, הגיע סמינר מהאזורים הכפריים. היה לנו סשן על התפתחות האנטישמיות. ויש קריקטורה מאוד ידועה של רוטשילד עם מטבע זהב מאחורי הראש, זה נראה כמו הילה של קדוש, והוא עם טלפיים כמו של נשר, מנסה להשתלט על העולם. וחבר'ה שם אמרו, מה זאת אומרת? אבל זה ברור שהיהודים עשירים. אמרתי להם, אוקיי, אני אראה לכם את התלוש משכורת שלי, ותראו אם היהודים עשירים או לא. זה היה ביום השני של הסמינר. בסוף הסמינר כבר דיברו אחרת, כי ההיכרות האישית. אחד הדברים שגם אנחנו מאוד הקפדנו בסמינרים שלנו, זה חייבים להתייחס, גם אם באים ללמוד שואה, אי אפשר, זה א', העולם היהודי לפני, כמובן, וההבנה של מה זה יהדות, עולם יהודי, אבל שואה, אבל גם חייבים להתייחס להיום. הם מגיעים בכל זאת למדינה, שוב, כמו הסיפור הישראלי שנוסע לפולין, וחייב לראות את המקומות הפולנים של היום, אותו דבר, אי אפשר להתעלם מזה בסיפור של הארץ. ועשינו לנו כמסורת, וזה לקח זמן להכניס את זה, כי זה לא היה מובן מאליו, שזה משהו שצריך להיות חלק מהסמינר, שבליל שבת אנחנו לוקחים אותם לבית כנסת, כיפה סרוגה, קרליבך, להתפלל קבלת שבת. והבאנו להם סידורים בעברית ופולנית, עכשיו זה תהילים, אז מכירים את הטקסטים, ורוקדים שם, אז נכון שהריקודים בעזרת גברים, אבל כל הגברים בקבוצה הוזמנו לרקוד, ולגמרי פתאום אמרו, רגע, זה שונה לגמרי מחוויית הכנסייה. הדינמיות, זה שאפשר לדבר, זה שכל כך שמח, זה שרוקדים, וזה מאוד משמעותי. ואז החזרה מהמלון היא של לבוא ולעשות סעודת שבת, כבר עם קידוש, ולהסביר על מהות השבת, וזהו, ואז זה כבר חוזר להיות רגיל. אבל המקום הזה של לגעת במה שקראתי לו מקודם אקזוטי, אבל לראות אותו בצורה נכוחה, מפוקחת. וזה דבר שהוא מאוד משמעותי, כלומר להבין את הגיוון ולהבין שזה לא יהודי השטטל וזה לא 100 שערים. רוב החברה הישראלית היא לא דתית. כלומר, זה גם כן בדימוי בחוץ, הוא לא קיים בכלל. אז זה אפרופו סטריאוטיפים ראשונים שיש מהצד נגיד הפולני. עוד דבר שאפשר לראות שהוא מאוד מעניין, זה ההלם כשמגיעים לכאן ורואים את כל החיילים ברחוב. ובטח ביד ושם המערומים של הנשק. ומה זאת אומרת? כי ברוב המקומות באירופה אסור לצאת מהבסיס עם נשק, ופה הולכים, אז מה, זה מדינת מלחמה? ואז פתאום הם מסתובבים ויוצאים בערבים, והולכים לקניות, והולכים סתם להסתובב לאווירה, ומגלים שחיים פה הם לגמרי רגילים. זה לא war zone, זה לא אזור מלחמה, זה לגמרי חיים נורמליים. וזה שוב הפער בין הדימוי, כי לא משנה הייצוג האוריינטלי, האקזוטי, הישראלי סלש יהודי, כי אני אומרת בכוונה ישראלי סלש יהודי, כי המדבר, הגמל וכולי, זה לא אנחנו, יש את הגמל שכולם מצטלמים איתו בדרך לים המלח, אז הגמל הכי מפורסם בארץ, אז זה אנשים באים ועוצרים ומצטלמים איתו, אבל זה לא אנחנו.
וטוב שכך. אבל התקדמנו שם, כלומר, מה שהיה נכון אולי, גם כן, לא יודעת כמה, אבל יחסית אולי יותר איזה סוג של אפיון לפני 80 שנה, אוקיי? הדבר הזה הוא באמת ההיכרות גם עם המרחב, אבל גם ההיכרות האישית. וההיכרות האישית מתבססת הן גם על מי שפוגשים כמי שמוביל את הסמינר, אבל גם ללכת ולבקר בבית ספר, ולראות בית ספר ישראלי, ולפגוש תלמידים, ולפגוש מורים, לפגוש מדריכי פולין. כלומר, לא לשמוע רק את הקול שלנו, של מי שמוביל, אלא לשמוע את הקולות מהשטח. כי המפגש האנושי הוא נורא נורא חשוב. ומתוך זה לבסס גם אפשרות, שוב, ליכולת לקחת את זה למקום החינוכי הבא, כמו מפגשי נוער, כלומר, ההיכרות הזאת היא מאפשרת חיבורים, גם שאפשר אחר כך להתקדם איתם גם הלאה. וזה דבר בהחלט מאוד מאוד חשוב. מה עוד?